משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי? כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי? כאן רגע של שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. חנה, אני רוצה לברך אותך לרגל יציאתך לגמלאות. את אחות נהדרת, ואנחנו מקווים גם לראות אותך במפגשים הבאים שלנו. את גם המורה שלי לצרפתית, והמבין יבין, אני לא אגלה את הסיבה. אני רוצה לאחל לך הצלחה רבה, ושתמשיכי להיות חלק אורגני של משפחת הפגים, בריאות, באושר, בהצלחה. חנה, היום את יוצאת לדרך חדשה. עבדתי איתך בערך 20 שנה, מאוד נהניתי לעבוד איתך, אישה מאוד מקצועית, נעימת הליכות. תמיד היה לי כיף בחברתך, עובדת מאוד מאוד מסורה, מאורגנת, אף פעם לא מתלוננת. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתדעי שיהיה לך זמן לעשות דברים שלא עשית עד עכשיו, שיהיה לך המון זמן למשפחה, תצאי לטייל, תלכי לחוגים, תצאי לטיולים, תעשי כל מה שבא לך, ושיהיה לך רק טוב והמון המון המון בריאות.
חנה יקרה, קשה עדיין להקל שאת כבר לא חלק מהצוות שפרשת. אני היום ישבתי לכתוב את הברכה וכל הזמן ככה מה שעמד לי מול העיניים זה איזה אישה מיוחדת את. כמה למדנו ממך לגבי צניעות, לגבי אהבת האדם, לגבי סובלנות, איך להיות גם דתי וגם לכבד את האחר. תמיד אמרנו שאת זן מיוחד שכנראה רק הולך ונכחד. כבר לצערנו לא נשארים אנשים כמוך. ואנחנו מרגישים חסרונך במחלקה. מרגישים. כמה שהיית שקטה, הייתה לך נוכחות מאוד חזקה במחלקה. ונאחל לך הרבה בריאות, שתצליחי בהמשך. שתפני זמן גם לעצמך, לא רק לילדים ולנכדים. אני יודעת שאת כל הזמן משקיעה וחושבת רק עליהם, אבל הגיע הזמן שתחשבי גם על עצמך. זה הזמן, חנה. ללכת לחוגים, לטיולים, לפני קצת הבעל, וליהנות. הרבה בריאות, אושר ואריכות ימים. אוהבת אותך. חנה שלום, מה, כבר כמה עברו? שבועיים, אני כבר מתגעגעת. מה יהיה בהמשך? את חסרה לנו. ליבי כבר בלילות, אבל אנחנו עוד מעט ניפגש איתך בשמחה שלך, אני מקווה שניפגש לעתים קרובות. אני מקווה שאת מנצלת כל רגע רק לטובה, ואני אחרייך בדרך. להתראות בקרוב. את אישה צנועה עם נשמה מאוד מאוד גדולה. כולם עבד, כולם אהבנו לעבוד איתך. פשוט היינו תמיד בטוחים שהכל יהיה בסדר וטיפ-טופ. תמיד קיבלנו ממך עצה טובה. אפילו אני, אם היית צריכה משהו אישי, באופן ממש אישי. ופשוט היית שקטה, אבל כל כך חשובה לנו, שבאמת כשראינו שאת עובדת איתנו, תמיד הייתה שמחה בפנים ורוגע, שאני באה למשמרת, ותמיד דברים יזרמו כמו שצריך, ונעבוד בכיף ביחד, וכנראה לצערי הגיע הזמן להיפרד לכל אחד, אבל אני רוצה שתהני מהחיים, תתחילי פרק חיים בחיים, ואנחנו נתגעגע אלייך. הלו. חנלה, אנחנו עבדנו אישה כל כך הרבה שנים והיינו ביחד בדקות קשות ודקות שמחה. אני מאחלת לך בריאות קודם כל, נחת מכל המשפחה שלך, במיוחד מילדים ונכדים, והרבה הרבה שנים בפנסיה, שתתחילי ליהנות מהחיים סוף סוף ולא לעבוד. ושיהיה לך בהצלחה. שלום חנה, לא עבדנו הרבה כי אני חדש פה ואת מאוד מאוד ותיקה. שיהיה לך המון המון בהצלחה בחיים החדשים אחרי הפרישה. בהצלחה. שלום חנה. אני באמת עבדתי מעט מאוד, רק בלילה עבדנו ביחד, אבל נהניתי מהעבודה אותך. אני מקווה שהכל יהיה בסדר ותנוחי ותעשי חיים. תודה. חנה יקרה, איך מסכמים היכרות שלי לא ממש ארוכה איתך, בכל זאת איזשהו 15 שנה, והפגיעה הרבה ימים לפניי. אישה מדהימה, אישה צנועה, מגיעה ככה בשקט למחלקה, מטפלת בתינוקות בהמון המון המון אהבה, תוך כדי חיוכים נחמדים להורים, לצוות, אוהבת אותך המון המון, מאחלת לך המון בריאות, אושר, מלא נחת מהילדים והנכדים, וציור דרך החדשה עם המון המון שמחה. אוהבת. היי חנה, אני רוצה להגיד לך מזל טוב שעברת את הדרך הארוכה כזאת והגעת לפנסיה ולא הצלחתי לעבוד איתך הרבה זמן, על זה אני רק מצטערת כי את בן אדם פשוט מעולה, אהבתי לעבוד איתך וכל המשמעות לילה שעברנו ביחד היה ממש כיף איתך, לדבר איתך, את בן אדם ממש טוב. אני מאשרת לך הרבה בריאות, הרבה כוח בפנסיה, שיהיה לך בהצלחה, תטפלי בנכדים שלך ותבואי לבקר, אנחנו מאוד מחכים לך. תודה. חנה יקרה שלי, אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. אני מאחלת לך רק טוב ושתמשיכי לעשות חיים ותעשי חיים ותהני ממה
אנחנו רוצים את החופש הזה ותהני מהחופש הזה. אני אוהבת אותך וכל טוב. חנה מקסימה, את אישה נהדרת, מקסימה, אוהבים אותך מאוד, שתצליחי, שתהני מהנכדים, שתהני מהמשפחה, שיהיה לך כל טוב, בריאות, אושר ואושר, אוהבת אותך. 3, 4 ו... לחנה בהצלחה ממשפחת עבדיה.